סי מייג'ור 7. אז זה האקורד השני. שימו לב לחיבור בין שני האקורדים, הראשון והשני. בסדר? סך הכל הרצף נשמע ככה. לא נתאמן בהתחלה על כל המעבר מאקורד A מאקורד א' לאקורד ב', מאקורד ב' חזרה לאקורד א', אלא המעבר מה-EM ל-C מייג'ור 7. ומאוד מאוד פשוט, אחרי שהייתם עם מיתרים פתוחים, נכנסים ל-C מייג'ור 7. עכשיו, מבחינת יד ימין, רגיל, down, up, down, up, שום שבירה, רגיל, ממשיכים. אז מה אנחנו בעצם עושים עם אותו אקורד C מייג'ור 7? יחסית פשוט, שימו לב, אני עושה את זה מאוד מאוד לאט. אז אנחנו מתחילים עם ה-EM, חסימה, משחק, פתיחה, C מייג'ור 7, חסימה, בסדר? חסימה כשאני מבצע את הדאון, בסדר? אז, ומהרגע שביצעתי את החסימה על ה-C מייג'ור 7, איך אני חוסם? הפעם נעשה את זה עם הטכניקה של הרמת האצבעות, אז הרמה, וכיפוף של האצבעות כלפי מטה, ככה שתתבצע חסימה גם למיתרים 3, 2, 1. שימו לב, זו הפוזיציה הרגילה, 3, 2, 1 פתוחים, אפיקים צליל, הרמה של האצבעות, לחיצה, הרמה וכיפוף. אז יש לנו, בסדר? אז תתאמנו איתי על החסימה, אני עושה את זה בלופ. עכשיו האקורד הזה בסך הכל תן, תן, וזהו, פה נגמר האקורד הזה, כי מהרגע שביצענו את החסימה אנחנו חוזרים חזרה לאקורד הראשון. שימו לב, בסדר? פתיחה וחוזר חלילה. שימו לב, אני עושה את כל זה לאט בלוב, שני אקורדים, אין לכם ברירה, להצטרף איתי, תתבלבלו, תבינו את הקטע, להיכנס יחד איתי. נעשה את זה יותר מהר. ופעם אחרונה במהירות הנורמלית, קצת יותר קשה.
זה הכל, זה כל הבית. שמתם לב, אני קצת שיחקתי, לא, קצת יותר חסימות, כדי שאני לא אשתעמם. אז תגוונו. אבל את התבנית הבסיסית של התפקיד הזה, הבנתם, יחד איתי. המשך השיר, יש איזה קטע כזה שהגרוב טיפה יורד, אין בו שירה. בעצם יש לנו כאן אקורד A חלקי. מה שאתם עושים בבסיס הצוואר, אצבע שנייה על מיתר רביעי, שריק שני, זה הצליל. מתחתיה אצבע שלישית על מיתר שלישי, יתרת אקורדים פתוחים. לאחר מכן, סי מייג'ור 7. רק שהפעם תנגנו את הסי מייג'ור 7, כן בבסיס הצוואר, כאקורד פתוח, בסיסי. אתם יכולים לעשות את זה או עם אצבע שנייה וראשונה, כשהאצבע השנייה נמצאת על המיתר החמישי בסריג השלישי, והאצבע הראשונה על המיתר רביעי בסריג השני, סך הכל. או לחלופין לעשות את אותו הדבר רק עם אצבעות 2 ו-3. זה עם אצבע 1 ו-2, זה עם אצבע 2 ו-3. איך שנוח לכם. זאת אומרת, מאוד טבעי אם אני נמצא על ה-A, שימו לב, האצבע השנייה כבר ממוקמת על המיתר הרביעי, זה פשוט לקחת את האצבע השלישית ולהעביר אותה מהמיתר השלישי למיתר החמישי. מפה לפה. 1, 2, 1, 2. אז אקורד ראשון, אקורד שני. בסדר? אז מבחינת מקצב, הפעם זה לא down up, down up, down up, down up, down up, down up, down up. זה ישמע קטסטרופה אם אנחנו נעשה את זה ככה. זה down up, down up. על הפנים, אלא צריך קצת יותר פיל, נגינה הרבה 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 יותר ריקה, שימו לב. בסדר? אז אני עושה את זה בלופ, אני אגוון קצת, תשתוללו יחד איתי, רק לא דאון אפ, דאון אפ, דאון אפ, משעמם. השתדלתי לגוון כמה שיותר. עכשיו, אחרי שיש את הקטע הזה, אז לפחות בפעם האחרונה שאני עושה את הסי מייג'ור 7, אני עושה איזה כמה דאונים בלבד. 1, 2, 3, 4, 5. והסיקס הוא חסימה מלאה עם כל האצבעות וכניסה שוב פעם של הבית. שימו לב. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בסדר? אז בואו אני עושה את הקטע הזה, אני אקצר הרבה את הקטע, אני לא מתכונן גם לשיר את השיר. אז נשמע ככה. פעם אחרונה.
פזמון. אקורדים מאוד מאוד פשוטים, אקורד G, אבל תנגנו אותו, תנגנו אותו כ-G הרבה יותר מלא. אנחנו כבר מכירים את האקורד הזה, אם זה ה-G הבסיסי, נגינה על מיתרים, לחיצה על מיתרים 5, 6 ו-1, נא להוסיף את האצבע השלישית על המיתר השני בסריג השלישי. סך הכל הצלילים. זה האקורד הראשון, זה האקורד, האקורד הבא זה אקורד F. זה אקורד, אקורד F רגיל, מלא, מזרק של מאות, אקורד שלישי C. אז G, F, C. אקורד הבא, E במול. איך אתם מנגנים את ה-E במול? אצבע ראשונה, ברי, גשר, על מיתרים 5 עד 1 בסריג השישי. אצבע שלישית מרוחל מיתרים 4, 3, 2 בסריג השמיני. סך הכל. אז. זה הכל. חלק השני של הפזמון. G. אני אף בי אם. DM רגיל, לאחר מכן FDSM רגיל, FMDS ו-F. סך הכל צריך לנגן את זה קצת יותר מהר. מבחינת מקצב הליווי של הפזמון, אני חושב שאם אתם עושים את זה בליווי מלא, כמו שהדגמתי עכשיו, אז המקצב פחות או יותר כמו שני אקורדים האלה. זה אז זו האופציה הראשונה. אופציה שנייה זה לנגן את זה כפריטה. עכשיו אני לא ארשום את תבנית הפריטה על המסך כי היא מאוד מאוד פשוטה, שימו לב. סך הכל מה יש לי כאן? יש לי מיתר 60, אני עומד על ה-G. מיתר 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3. זה הכל, 6, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3. ואז אקורד F. עכשיו אפשר לנגן את ה-F כמלא. אם אתם במצב פריטה, אז אתם צריכים, אם אתם, סליחה, במצב ליווי, אתם צריכים לנגן את ה-F מלא. אם אתם במצב פריטה, אז אתם יכולים לנגן את ה-F כאקורד חלקי. למי שלא מכיר, אצבע ראשונה מריחה על מיתרים 2 ו-1. שימו לב לזווית של האצבע, לא מחזיק אותה ישר, ממש זווית. אצבע שנייה על מיתר שלישי, שריג שני. ואצבע שלישית על מיתר רביעי, שריג שלוש. סך הכל, מאוד חשוב, תסתכלו על הזווית של האצבעות. אני לא עושה את הדבר הזה. כך אני קורא את היד, מאוד מאוד קשה לי, אלא התנוחה. טבעית, שימו לב גם לבוען שלי איפה נמצאת. כשהאקורד F מנוגן כאקורד חלקי, אז אני יכול לעטוף עם הבוען את הצוואר, ולא כאקורד ברי, שהבוען צריכה להיות במרכז הצוואר, נותנת קונטרה, אלא ממש תנוחה מאוד מאוד טבעית. אז זה האקורד. אותו דבר, רק שהבאס ב-F הוא המיתר הרביעי. ו-4, באס, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
עכשיו לא חייבים 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1 כזה. ליצור איזה שהן הפסקות. זה הקורד. הקורד C, אותה תבנית פריטה, רק בס מיטה חמישי. והאי במול, בס מיטה חמישי, רק שבמקום בס 1, 2, 3, אז יהיה הבס מיטה חמישי, ומיתרים 2, 3, 4. אותו דבר. אז זה הכל משחק של מה. אני אבי במול, גם אחר. כל הקורד עם הבס שלו, אפשר לגוון, גם פריטה, גם ליווי. זה הכל, תתאמנו על השיר הזה, ואם אתם לא מכירים, תלמדו להכיר אותו, שיר מדהים, אתם לא תאמינו עד כמה כיף לנגן אותו. אני מאמין שאתם כבר בסוף השיעור, אז אתם כבר יודעים עד כמה כיף לנגן אותו, ואנחנו ניפגש בשיעור הבא. תודה ולהתראות.